שלה. מה ההתייחסות שלך, למשל, לנושא החלומות? מאיפה באים החלומות? לפעמים יש חלומות טובים, רעים? ומה הם באים לומר לנו? ואיך אנחנו משפיעים עליהם? לפעמים אתה מרגיש למשל רע בחלום, ואתה בוא מרגיש... בוא נשאר את השאלה, נו, אתה שואל כמה זה... אתה מרגיש בעצם... רגע, אתה כבר קופץ קדימה. אחד שאלת מאיפה באים חלומות? חלומות מאיפה באים, כבר? איך צריכים להתייחס אליהם? חכה, בסדר, חכה. לוקח לזה לרשום, אוקיי. איך להתייחס? מה המשמעות? אוקיי, כן, שלוש. איך להתייחס אליהם? זה מה המשמעות שלהם, זה אותו דבר. האם יש הבדל אם אתה מרגיש נגיד רע או טוב בחלום לבין המציאות, האם זו הרגשה פחות חזקה או פחות חשובה? אוקיי, מה, זה גם נכנס ברובריקה מה המשמעות. טוב, בקיצור תקשיב, אתה קיים, אוקיי, ותמיד התודעה שלך חווה משהו. התודעה תמיד חווה משהו מסוים. עכשיו, כרגע אתה חווה משהו מסוים, ובשינה אתה חווה משהו אחר, בתכלס. עכשיו, הרעיון הוא שחלום הוא לא שונה מהמציאות. בסופו של תהליך. למה הוא לא שונה? כי אם מקללים אותך בחלום, כשאתה בחלום, זה מציג לך בדיוק כמו שמקללים לך פה. אם עכשיו יבטאו לך ברגל, ויגידו לך זה חלום, זה עוזר לך? זה לא עוזר לך. וגם אם זה חלום, וגם בחלום בועטים לך ברגל, זה כואב לך, ואם אומרים לך שזה חלום, זה לא עוזר לך. אין הבדל בסופו של דבר בין החלום למציאות. עכשיו אתה שואל מאיפה זה בא. מה שאני מבין, זה שיש, בשורש אין שאלה. בסדר? תסתכלו. בשורש השאלה שלו לא קיימת. למה השאלה שלו לא קיימת בשורש? כי אם, כי מה הנחת היסוד של השאלה שלו? שיש הבדל בין... חלום. לא. תסתכלו, דוגמה. הוא עכשיו נמצא פה בחדר, הוא חווה פה צורה מסוימת. ציור. בחלום הוא חווה ציור, תמונה. עכשיו, אם הוא היה נרדם, הוא היה פתאום רואה נגיד פיל, אוקיי? אז הוא אומר, הנה, חלמתי את זה. למה הוא אומר חלמתי את זה? כי הוא חווה הבדל בין יש פיל אין פיל לבין יש שולחן אין שולחן. עכשיו, בשורש אין הבדל בין שום, בשורש, כאילו בשכל הכי גדול בעולם, אין הבדל בין שום דבר לשום דבר. עכשיו, כשאין הבדל בין שום דבר לשום דבר, אז גם לא שייך לשאול מה ההבדל בין חלום למציאות, כי זה אתה באותו עולם נמצא. כאילו, אין, לא קרה שינוי. אבל הקשר הוא מאוד, לא. לא... תמתין. אין קשר הדוק בין החלום למציאות, זה כאילו עולמות אחרים, קוראים דברים לא הגיוניים. תמתין, בסדר. לא מבין מה קרה שם. אני מבין, תמתין. תסתכלו, הוא כרגע רואה עולם אחד. אם הוא יעבור לחדר אחר, נגיד שהוא עכשיו נכנס לחדר השני, הוא מבחינתו בחדר אחר, הוא חווה שינוי. אז הוא אומר, מה ההבדל בין החדר הזה לחדר השני? אבל אם הוא היה בשכל שזה אחד, שאין הבדל בין פה לשם, אז לא שייך לשאול מה ההבדל, כי אין הבדל. זאת אומרת, השאלה שלא נובעת מכך שהעבירו לו, נגיד הוא ראה בטלוויזיה סרט, פתאום שמנו סרט אחר, הוא אומר, מה קרה? היינו באמצע סרט, איך עברו? כי הוא חווה שינוי בין הצורות. הוא אומר, רגע, פה קודם היה בן אדם, עכשיו יש פה משהו אחר, טוקי, איך זה התחלף? אבל אם אצלו בשכל לא היה הבדל בין יש לאין, בקצה, אז אין שאלה איך התחלף, כי לא התחלף, אתה נמצא באותו מקום, אתה לא מסתכל נמצא באותו מקום, אבל אם אני חווה עולם אחר, לא, אתה באותו מקום. זה בשורש. עכשיו, אחרי ש... ולכן השאלה לא קיימת מלכתחילה בשורשה. מהצד שזה עכשיו. עכשיו בוא נרד למטה. למטה יש לנו אין סוף עולמות. תסתכל. שמעת פעם יקומים מקבילים? על מה יקומים מקבילים? כן. יש אין סוף עולמות שקיימים בו זמנית. בו זמנית קיימים אין סוף עולמות. ויש פרק שלם בספר או שניים או שלושה שמסבירים את זה. שיש אין סוף יקומים מקבילים. והתודעה, ומה יש ביקומים המקבילים האלה? יש את כל מה שיכול להיות. יקום מקביל לכוונה, יש פה מקום. יש את המקום? שתי. יש פה מקום, אתה רואה מקום, ספייס, כדור הארץ, שמש, ירח. יש כזה משוכפל אינסוף פעמים. איפה אני נמצא? מקביל אליך. בוא תמוני, פה בחדר, כאילו, יש פרספקטיבה שיש פה משהו אחר. אה, זה באותו מקום. על אותו מרחב מקום. כאילו, על אותו מקום אתה מכניס כמה. אני מכניס כמה? לא, יש כמה, הכוונה. יש כמה, זה כמו שאני אגיד לך שיש פה עכשיו 10 פילים. בוא נעשה, יש פה 10 שולחנות, אחד, ואיפה הם נמצאים באותו מקום. יכול להיות. 10 שולחנות נמצאים באותו מקום. אז למה אמרת שהם 10? אם ככה זה כאילו, זה לא אמיתי, זה כל חלום. זה מה שאני אמרה להגיד לך בסוף, עכשיו תקשיב. בעיקרון יש לנו אין סוף יקומים, דיינו אין סוף אופציות של המציאות,
והתודעה של הבן אדם בכל רגע חובה אופציה אחרת. זה כל הסיפור כולה. עכשיו אתה באופציה אחרת. זאת אחרי יש אופציה אחרת. עכשיו בחלום אתה עובר אופציונלית למשהו שדומה או שונה. זה רק אופציות. עכשיו רגע, עכשיו זה לא שונה בעיקרון. זה לא שונה בעיקרון אם אתה נמצא פה או שאתה מדמיין שאתה נמצא במקום אחר. אין הבדל בתכלס. ועכשיו שאתה שואל מה המשמעות של החלום, תשובה, המשמעות, איך אני אמור להתייחס לחלום, למה בא לי החלום, בסדר? התשובה לשאלה הזאת היא בדיוק כמו מה שקשור לגבי המציאות. אתה שואל איך להתייחס לחלום, תשובה, איך אתה מתייחס למציאות. למה בא לי החלום? מאותה סיבה שקורה לך מה שקורה לך במציאות. מה המשמעות של מה שקורה לי בחלום? בדיוק אותה משמעות של אם זה היה קורה לך במציאות. אין הבדל בין אם זה קרה לך במציאות לבין אם זה קרה לך בחלום. אותו דבר. אם בן אדם שאני מכיר במציאות עשה לי משהו רע בחלום, אני צריך להתייחס אליו כאילו עשה לי משהו רע במציאות? לא, שנייה. תקשיב, בחלום אתה צריך להתייחס אליו שהוא עושה לך דבר רע, ובמציאות שהוא לא עושה לך דבר רע. אז יש הבדל כאילו. לא, אבל היחס, אותו יחס, באותו רצינות. אם בעולם הזה... נכון, כשאתה בחלום, תתייחס ברצינות לחלום. כשאני בחלום אני כאילו לא דומיננטי. כמו שאני בא להגיד לך, בחלום, כשאתה מתעורר מהחלום, אתה מבין שבחלום לא היית דומיננטי, אבל כשאתה חולם, אתה לא יודע שאתה לא דומיננטי, אתה מאוד דומיננטי. תוך כדי חלום, אתה בטוח שאתה עושה מלא דברים, אתה לא יודע שאתה בחלום, נכון? כל מיני חלומות אחרי שהתעוררת, אחרי שהתעוררת, האם כל מיני חלומות לא קשורים? אחרי שהתעוררת הבנת שהם לא קשורים. בחלק שאתה ער הבנת, גם אם לא אחרי ש, בחלק שאתה ערני הבנת שהם לא קשורים. יש בתוך האדם שני איזה אחד, אוקיי, אחד אומר לו תקשיב זה חלום, השני אומר לו לא זה מציאות. אותו דבר לגבי פה. יש לך אחוזים כאלה, כמו... כמו מינון, מינון משם, כמו כל אחד אומר לך, תקשיב, הנה, זה מציאות. זה אחד אומר לך, אתה אולי זה חלום. תבין, זה כאילו, איך זה אחד. ההבנה של האחד, היא בעצם אומרת לך שזה חלום. זה כאילו נשמע, הבן אדם עצמו חי ביקומים המקבילים, לא? כאילו החלום זה יקום מקביל, לא? נכון, נכון. אולי יש עוד כמה יקומים מקבילים? לא, אולי, לא, אולי יש אין סוף. זה היקומים המקבילים בעצם. אתה עובר לשם. עכשיו אם אתה נגיד רוצה לדעת נגיד מה קורה ביקום מקבילים, דוגמה, תפתח טלוויזיה, תדליק מה שאתה רואה בזה, זה קורה. עכשיו לא בחדשות, נגיד שאתה רואה סרטים מצוירים, דוגמה. זה הכל קורה במקום אחר. מה שאתה רואה, קורה. נגיד שאתה רואה נגיד תום וג'רי, דוגמה. נגיד תום וג'רי רבים אחד אחרי השני, רבים, בסדר? יש יקום שבו יש אחד קוראים לו תום, אחד קוראים לו ג'רי, והם רבים בדיוק מה שראית בטלוויזיה, אותו דבר. תבדוק. ופה מישהו חשב על זה, על מה שקורה שם. כנראה הוא לא היה חושב על זה, אם זה לא היה כאן, זה מה שאתה אומר? לא, אני אומר שזה קיים, ובמקרה הוא גם חשב על זה, לא קשור. לא שהוא לא היה חושב על זה, אם זה לא קיים. אני אומר לך שבעיקרון הכל קיים כל הזמן, בכל מקום. אין הבדל בין הצורה, בשורש אין הבדל. כל מה שיכול להיות קיים, קיים. וגם מה שלא יכול להיות קיים, קיים כל הזמן, בכל מקום, בכל זמן. זאתי לב שאנשים יש כאן בנטייה, כי מהדוסייה שלך, זאתי לב שיש אנשים כל הזמן מנסים לקשר את זה לרגע שלפני, לרגע אחר, ואתה חותך את זה כל הזמן, אין קשר, זה אופציונלי לאותו רגע. משהו כזה. משהו בלי כזה. כי אני זאת אומרת, שכל הזמן מנסים כל הזמן לחבר את זה למשהו, לחבר את זה למשהו. אתה... הוא אמר שאתה ניסית לומר, שאתה ניסית לחשוב, או יש כאלה שמנסים לחשוב שהחלום, הוא תוצאה של מה שקרה לך פה קודם במציאות. שגם זה נכון מהיבט מסוים. רגע שנייה, גם זה נכון, כי גם בעולם שלנו יש סיבה ותוצאה, ויש גם סיבה ותוצאה בין המקומות שעברת. יש קשר ביניהם. יש קשר, כמו שיש קשר בין מה שקורה לך עכשיו למה שקרה לך לפני שעה, ויש קשר בין מה שקורה לך פה למה שקורה שם, בחלום. כי גם אם תחלום, אתה בתכלס תחלום על דברים שקשורים למה שקרה לך פה. אבל אף על פי כן, יש אין סוף אפשרויות, קיימות כל הזמן בכל מקום. כן, אבל הקשר הוא אופציונלי. הוא אפשרי. איזה קשר? נכון. הוא אומר, הקשר בין מה שקורה לך פה למה שקורה לך בחלום הוא אפשרי. אני לא הבנתי, אמרת מצד אחד שזה אותה מציאות, מצד שני עולמות מקבילים. העולמות המקבילים זה אותה מציאות? יש מציאות, מציאות, בסדר? דמיין מציאות, משהו אחד, שיש בתוכו אין סוף יקומים. בתוך אותו מציאות. ואני חי בכל היקומים? ויש אותך כפול אינסוף צור, כפול אינסוף. וואו, אני צריך לדבר איתי. אז הנה, אתה מדבר עם אחד מהם, זה אתה. אתה מדבר, עכשיו איך אתה מדבר? כשאתה חושב, תתרכז. כשאתה לדוגמה אומר, אולי אני אעשה תואר ראשון,
על מי אתה חושב? על מישהו אחר, כמוך, ביקום מקביל, שעושה עכשיו תואר ראשון. אתה, שאתה אומר, עזור, בא לי ללכת לישון עכשיו, או בא לי לראות סרט, מישהו אחר ביקום מקביל באמת בחר את הסרט. אחד בחר את הסרט, אחד בחר את השני, ואתה רק אחד מהאופציות. זה כמו כאילו שיש לך, בן אדם נגיד אומר, למה שנגיד עכשיו עשיתי ככה עם היד, אוקיי? יש ביקום אחר, את אותו סיפור בדיוק, אחד עשה ככה. יש את כל הצורות. מה שאת רוצה יש. עכשיו השאלה היא, מה זה נותן ההבנה הזאת? זאת עוד שאלה. מה זה נותן? מה נתן לי שהבנתי שיש אינסוף יקומים? תשובה, שאתה מתייחס אחרת לחיים שלך פה. כי אם אתה... אז אני מסביר. כי אם אתה בטוח שמה שיש פה זה ככה זה וזהו, אז אתה נאחז מאוד חזק בצורה. זאת אומרת, הצורה הזאת חייבת להיות ככה, שלא תשתנה לי. אני רוצה לשנות אותה, כל הדברים. אבל אם אתה מבין שיש כבר עכשיו את כל האפשרויות, כל מה שאת מפחדת שיקרה, עכשיו קורה לך. וכל מה שאת רוצה שיקרה, גם עכשיו קורה לך. אם היית מצליחה להבין, בטוח לך, כמו שבטוח לך שיש שולחן, דוגמה. אם את רוצה שולחן לקנות לבית, ואת רואה שולחן, זאת אומרת, אתה לא צריכה, יש לי שולחן. נכון? יפה. זאת אומרת, בגלל שאת בטוחה שיש לך שולחן, את אומרת, זה ממלא לך את החיסרון של, של הרצון לשולחן. והפוך, אם את תראי שאין, אז יהיה לך גם פחד מזה שחסר. עכשיו, אם בן אדם היה בטוח ב-100% שכל מה שהוא רוצה יש לו את זה עכשיו, 100%, הוא במו עיניו רואה שיש לו את זה, אז זה משחרר אותך מהרצון. מהשליה. אם אתה בטוח שיש לך. איך אני אהיה בטוח משהו שהוא נכון? על ידי שלא תשקר, מה תגיד שזה לא נכון? תגיד איך אני אהיה בטוח משהו שאני לא חושב שהוא נכון. נכון? אתה בטוח שזה לא נכון? אולי זה נכון ואתה לא יודע. אני צודק. בוא לחכה שהוא יגיד לי כן או לא. תגיד אותם כן. כנראה, כי אם אתה... אם אתה אלוהים... אתה בטוח שזה לא נכון? שיש לי הכל? אתה בטוח שזה לא נכון? אולי יש לך ואתה לא יודע. אם הייתי... תענה לי למה ששאלתי שאלה פשוטה. האם אתה בטוח שאין לך הכל? אולי יש לך ואתה לא יודע. אני בטוח שאין לי הכל. איך אתה בטוח? אולי יש לך ואתה לא יודע. היא עובדה שאני חפש דברים שאין לי אותם. אולי יש, נכון, אולי יש לך, ואתה השתגעת, ואתה חושב שאין לך ואתה מחפש. זה אולי. נכון, אז מה, אמרתי שזה, לא? אני, תראה, אני לא אמרתי שאתה צריך להגיד שבטוח יש לך. לא, אם זה מקום אחר. זה תמידה, אולי, מפה. ראית איך הוצאת? אין לי בעיה, רק תבין שזה אולי. תבין. תבין שזה אולי, תבין שאולי יש לך. יש אינסוף יקומים מקבילים, אבל זה... הייתי חכה. זה שאני מכיר. בסדר, אני לא אמרת איך אני אהיה בטוח שיש לי הכל. איך אני אהיה בטוח שיש לי פה דברים אחרים חוץ ממה שאני רואה באמת? זה שאלה אחרת. לא, אני לא נגד השאלה. הייתי לשים בדברים אחרים, אבל לא... אני לא נגד זה ששאלת איך להיות בטוח שיש לי הכל. אני נגד זה שאמרת שאין, אמרת איך אני אהיה בטוח אם באמת אין לי. אתה יכולת להגיד איך אני אהיה בטוח.